כן. אמר להם, צאו, ראו איזה דרך טובה שהדבק באדם. סיפרתי לך באלעזר על, על רבי אלעזר בן ערך. סיפרתי לכם שאשתו לקחה אותו וגמרה איתו ולא למד תורה. עד כאן למדנו, אני זוכר. אני חושב אנחנו פה. כן, טוב. הוא היה אומר. אם יהיו כל חכמי ישראל בכף מוזיים ואלעזר בן אורקנות בכף שנייה, מכריע את כולם. וכל כך היה רבי אלעזר בן... יש סיפור עליו, על רבי אלעזר בן אורקנות, הוא היה עם הארץ. ביום אחד החליט ללמוד תורה, אביו היה ביזנסמן, אומר, מה ללמוד תורה? יש ביזנס, אנחנו מרוויחים הרבה כסף, בוא! לא! ואביו לא נתן לו כלום, עשה עליו חרם, לא רצה לתת לו כלום. ביום אחד ישב בפני רבי יוחנן, ורבי יוחנן ראה שהיה מסריח הפה שלו שלא אכל. אמר רבי יוחנן, אותו הפה שיצא ממנו סירחון, יצאו ממנו פה מפיק מרגליות, וכך היה. נעשה לגדול הדור, רבי אליעזר ורבי יהושע, שניהם גדולי הדור. הם היו בזמן החורבן, והוציאו את רבן יוחנן בן זכאי לאספסיאנוס. הסיפור הזה של אספסיאנוס זה מופיע בספרי הרומאים, סיפרתי לכם, לא? ויש ספר רומאי שכתב דברי ימי רומא. בזמן, זה, הספר נכתב בזמן טיטוס. אז הוא אומר שיהודי אחד ניגש אל אספסיאנוס ואמר לו, אתה תהיה מלך, אתה תהיה מלך, והתקרב למלך ואמר לו את זה. עכשיו יש לנו שלושה גרסאות. יוסיפוס פלביוס אומר זה על עצמו, שהוא שקרן ורמאי. ובגמרא כתוב שרבן הוא בן זכאי, והרומאי לא כותב מי זה היה, כותב יהודי אחד ניגש אליו, אבל זה סיפור אמיתי. הסיפור הזה זה לא אגדות, זה היה. כולם כותבים שהיה סיפור כזה. אז שהוציאו אותו, היו צעירים, רבי אלעזר ורבי יהושע היו צעירים, הם הוציאו אותו לאספסיאנוס והוא ביקש. והם האריכו ימים, שמובא גם כן, שהם היו בזמן גזרות של ביתר. גזרות של ביתר היו כערום זה 60 וכמה שנים אחרי החורבן. הווה אומר, זה היה בזמן אדריאנוס, שחיק תמיה. אדריאנוס שחיק תמיה, מח שמו ויובד זכרו, שהוא היה אחריהם בערך 60 וכמה שנים, והם היו עוד חיים. ועכשיו אתם יודעים את המשל היפה, רצו לעשות מרד. אז קרא להם רבי יהושע ואמר להם בואו, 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 תשבו. יום אחד האריה נתקע לו עצם בגרונו. וצעק ואמר מי שיציל אותי אני אתן לו משהו גדול, תצילו אותי, תצילו אותי. אז באה החסידה, יש לה מקור ארוך. אמרה תפתח את הפה, פתח את הפה האריה, הכניסה את הראש והוציאה משם את העצם. אמרה הנה. הנה העצם, עכשיו תביא מה שהבטחת לי. אמרת שאתה נותן שכר גדול. אמר, לך תגידי לחברותייך שאת היית בתוך הפה של הארי ואת חיה. יש לך שכר יותר גדול ואני אאשר את זה. אני אחתום ותתני לכולם. וגם אנחנו עם הרומאים הארורים האלה, עובד זכרם וימחק שמם. טוב שאנחנו חיים, כל היום הם רוצים, ואתם רוצים להילחם איתם עוד? נכנסנו עם הארי הזה בתוך הפה שלו ויצאנו, אנחנו חיים, עוד אתם רוצים להילחם, שיוכל אותנו? בזמנו לרבי יהושע קראו בוודאי שמאלני, לא, אבל זה הוא צדק, חורבן ביתר. גם לרבן בן זכאי קראו שמאלני. אני תמיד דומה לפעמים השמאלנים צודקים. אנחנו רואים שלא לעשות מלחמה עם הרומאים, הם צדקו. המלחמה הזאת היא מיתה עלינו אסון נוראי. כל החורבן הזה שאנחנו בגלות, אלפיים שנה, זה היה מהמקור הזה של מלחמה עם הרומאים. על כל פנים רבי אליעזר היה גאון גדול וצדיק גדול. הגמרא אומרת שהיה שקול כנגד כל חכמי ישראל. כדאי לספר לכם סיפור יפה. שרבי אליעזר מעולם לא אמר דבר שלא שמע מפי רבו. לא שמע מפי רבו, עד כדי כך. פעם אחת שאלו אותו שאלה והתחיל לבלבל אותם, אמר להם כל שבט ושבט, אומרת הגמרא, למה הוא בלבל אותם? לא רצה להגיד דבר שלא שמע מפי רבו. ורבי אליעזר הזה היה בורסות שלא מאבד טיפה, ולכן היה לו כל כך כואב שלא רצו לשמוע לו חכמים. הוא הבין שאני הצודק, אני שמעתי מפי רבן יוחנן זכאי, לכן הם נידו אותו על זה. וזה מתאים מאוד למה שאומר הרמב״ם במורה נבוכים, שבכל דור ודור יש להם את התורה שלהם. יכול להיות שרבי אליעזר לא טעה באמת, הוא שמע בתנור של אחנאי. הוא לא טעה מה שהוא אמר. הוא לא אמר מעולם דבר שלא שמע מרבו. אם הוא אמר משהו, שמע את זה.
אבל חכמים הבינו, כמו שאומר הרמב״ם, בכל דור ודור דנים לגופו של עניין. אז הם החליטו, פסק החל ממה שהוא אמר, הירמיה מתאמה וחכמים מתארים. הבנת? אז הם פסקו שבאמת זה הדין שלהם, הדין שמה שהוא אמר, אפילו שהוא שמע, זה לא משנה. אנחנו היום דנים היום להלכה לראות מה הדין בדבר. ולכן שרפו את כל התארות שהוא עשה, הם הבינו שזה תמה, לא כמו שהוא הבין, תנועה של אחנאי. אבל הגאונות של רבי אלעזר שלא שכח דבר מימיו, היה לו זיכרון נפלא, כמו הגאון מווילנה, שלא שכח דבר מימיו, שהיה זוכר את כל התורה שמה מרבותיו. ורבי אלעזר הגדול הזה היה עוד מאמר, שכל כך הוא היה חכם, עם כל חכמי ישראל תשים אותם, הוא שקול כנגד כולם. עכשיו הוא אומר, אבא שאול אומר משמות, יהיו דבר יותר מעניין. אם יהיו כל חמי כמה מוזרים, ורבי אלעזר בן ערך מהם, ורבי אלעזר בן ערך מכריע את כולם. עכשיו להפך, רבי אליעזר וכל החכמים, ורבי אלעזר בן ערך. אמרתי לכם שרבי אלעזר בן ערך בסוף לא ידע לקרוא. למה? שאשתו לקחה אותו, אמרה לו, מה אתה חכם גדול, הם יבואו אחריך. בוא נלך לאל חמה, יש שם מקומות יפים, מים ככה טעימים, חמים, מתענגים. בוא נקים ישיבה שם. בסוף נתנו לו לקרוא, החודש הזה לכם קרא החרש, היה לי בם, אומר רבי יוסף חיים, במה הוא טעה? באותיות רבי, באותיות רש. החודש דלת עשה את זה רש, החרש. הזה את הזין עשה יוד. ולכם את הקו עשה בית, באותיות ריבי אותה, שאם אדם לא לומד, נהיה בור ועם הארץ. זה מוסר גדול לכם, שמעתם? גם אם תלכו להיות רופאים, או תהיו מהנדסים, אם לא תלמדו בכל לילה, ותשבו ותלמדו תורה, תהיו עמי ארצות כמו רבי אלעזר בן ערך, שהיה גדול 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 החכמים. אם יהיו כל חכמי ישראל בכף, ורבי אלעזר בן ערך איתם, ורבי אליעזר איתם, ורבי אלעזר בן ערך שקול כנגד כולם. מה היה בסוף ממנו? כלום. הגמרא ביקשו עליו חכמים וחזר לו תלמודו, אבל איפה הוא? לא רואים אותו בתלמוד. כל יום אתה קורא, רבי אליעזר אומר ככה, רבי יהושע אומר ככה, רבי אליעזר, רבי יהושע, כל התלמוד מלא, כל המשניות. איפה רבי אלעזר בן ערך? תראה לי אותו, אה? אין, רק כשהוא היה קטן. כנראה שכבר הוא לא היה בדרגה שלהם. זה הלשון של הגמרא, הם שהלכו ליבנה, נעשו חכמים גדולים. הוא שהלך למקומו של מים, שלא היה שם, רק היה שמש ומים וים. הבנתם? הלך להתענג, אמרה לו, אשתו אם יבוא אחריך, בוא, אתה תבוא, אתה גדול הדור, אתה גאון הגאוני, למדן הלמדנים, בוא נלך שם, נסכים ישיבה שם, ליד המקום יפה, אני רוצה להתרחס כל יום בנהרות היפות, יש אל חמה, זה מים חמים טבעיים, וואה, איזה כיף. לא נשאר ממנו כלום. זה מוסר גדול, זה מוסר גדול. אני אספר לכם סיפור, אומרים שפעם ישב רב חיים ניבלוד, לא יודע, אחד מגאוני הגאונים של האשכנזים, היה מסתכל בחלון, והיה עובר עגלון עם סוס, צועק עם החמור, מתקוטט איתו, ללכת ישר עקום יעקום, היה אומר, פה קבור הרשב"א. מה אתה אומר? אומר, זה קבור הרשב"א, הוא היה עילו בכיתה. אבל מה הוא נהיה? עגלון. השני היה סבל, סוחי מסע. אומר, פה קבור רבנו תם. אמרו לו, מה? אומר, הוא היה גאון כמו רבנו תם, אבל מה נהיה ממנו? זהו, תלמדו כלל. אם לא לומדים, שוכחים אפילו לקרוא. אדם יכול להיות בור ועמל, כמו רבי אלעזר בן ערך. במקום להגיד, החודש הזה לכם, מה אמר? החרש היה ליבם, למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר, יתגדל ויתנשבר הבא.